צהריים טובים לכולן, הריוניות יקרות, אנחנו שוב בסלון של טבורית, אני מארחת את חביבה ארנון. היי חביבה, צהריים טובים. חביבה מיילדת בחירה כבר 36 שנים בשיבא תל השומר, והיום הנושא שלנו זה מה מיילדת עם 30 שנות ניסיון, אומרת על דם טבורי. אנחנו, אתם, זה הזמן בעצם לתייג את כל החברות שלכן, לחשוב על שאלות שהייתם רוצות לשאול את חביבה, גם אם אתם רוצות לצפות בזה אחר כך. אנחנו נשמח שאותתו לנו, שאתם שומעות אותנו, שאתם רואות כפי שצריך. מה נשמע, חביבה? בסדר. אנחנו היום על הדם הטבורי. את יודעת למה בחרנו בדם הטבורי? למה אני בחרתי לדבר על הדם הטבורי? למה? כי אני חושבת שחשוב לי מאוד להביא את זה למודעות של אנשים שהולכות ללדת. יש חלק גדול מהנשים שלא מודעות בכלל, לא יודעת מה זה הדם הטבורי, ולכן זה מאוד חשוב לי להעלות את זה למודעות של הנשים. החלטה כמובן בסופו של דבר היא של כל אחד, אבל גם להחליט מתוך ידע זה דבר חשוב. בהחלט. ולכן החלטתי שאני רוצה היום לדבר על הדם הטבורי, ולא על נושא מילדותי אחר, שזה נדבר בפעמים אחרות. אז קודם כל נתחיל. אז קודם כל, מה זה הדם הטבורי? הדם הטבורי זה אדם שנשאר בחבל הטבור לאחר שניתקנו את התינוק. אתם יודעים, התינוק נולד, אנחנו שמים אותו לבטן של האמא, אור לאור, סקין טו סקין, ומנתקים את הדם הטבורי בזמן זה או אחר. ואחר כך, אחרי שהתינוק כבר מטופל, אנחנו מחכים שהשלייה תיפרד מהרחם. השלייה נפרדת מהרחם באופן ספונטני. אני לא יכולה לקחת את חבל הטבור ולעשות משוך בגזר, אני אקרא אותה וזה לא תקין, אני מחכה שתיפרד באופן ספונטני, ויש לי סימנים לדעת מתי זה קורה, וזה קורה בין רבע שעה לשעה לאחר הלידה. ובזמן הזה, בחלון ההזדמנויות הזה, אני קוראת לזה, שהתינוק מטופל, ואני מחכה בסבנות שהשגה תיפרד מהרחם, יש לי הזדמנות באמת חד פעמית לטפל במה שנקרא אדם הטבורי. וזה אדם שנמצא בחבל הטבור, והאדם הזה הוא עשיר מאוד בתאי גזע. ודם... הוא אדם שזה תאי עשיר בעוד הרבה תאים אחרים. כן, זה יותר תחום שלך ירדן, ומה הוא עשיר, כן, ומה הוא עשיר וזה, אבל זה דם שאני יודעת שהוא יכול להציל חיים. וזה מספיק לי, לא משנה לי איזה סוג של תאים יש שם, בשבילי, מבחינתי זה דם שיכול להציל חיים. לא יכול, לא חשוב להגיד, שהוא מציל חיים, שהוא מציל חיים, לא 30 חיים עושים את זה, נכון, מציל חיים, כי אנחנו, נכון, עוד יציל חיים. מבצעים השתלות, ומין הסתם ימשיך. ועוד יציל חיים. ולכן, אם אנחנו לא נעשה עם הדם הזה שום דבר, עוד כמה דקות השלייה תיפרד מהרחם, ניקח את הדם, את השלייה, עם חבל הטבור, עם הדם הזה שכרגע אמרנו שיכול להציל חיים, ונזרוק אותו לפח. כשזה קורה, זה כואב לי פה. זה פשוט כואב, כי זה דם שיכול להציל חיים. ולכן כל כך חשוב לי להביא את זה למודעות. אז יש לנו גם אופציות אחרות, והאופציות האחרות הן לאסוף את הדם הזה. זה לוקח בדיוק דקה, שתיים, שלוש, אנחנו לוקחים את חבל הטבור, וחבל הטבור אין עצבים, לא כואב, אנחנו שואבים את הדם הזה. אולי גם חשוב להסביר שהאיסוף עצמו מתרחש אחרי שהתינוק נולד. כן, הסברתי, אמרתי, אחרי שהתינוק נולד. אחרי שמתקיעו את חבל הטבור, להדגיש את זה, שזה בעצם לא מפריע ולא משפיע. לא משפיע על הלידה, לא משפיע על התינוק, לא גורע מהתינוק, לא גורע מהאימא. הדם נאסף לשקית מיוחדת, זה לוקח דקה או שתיים, זה לא כואב, וניתן אחר כך לשמור את הדם הזה בשני אופנים. אחד, אם אנחנו רוצים אותו לשמור עבור המשפחה שלנו, כמובן, בתקווה שלעולם, לעולם לא נזדקק לזה. וזה אגב מה שנקרא שמירה בבנק פרטי, סלש משפחתי, זה אותו דבר. נכון, וכרגע אנחנו מדברים גם על טבורית, וחשוב לי להגיד, אם אנחנו כבר אמרת את זה, שטבורית נמצאת בבעלות מלאה של שיבא. בואו נחדד. אוקיי. הבנק עצמו, או יותר נכון, בית חולים שיבא תל השומר, זה בית החולים היחידי, בישראל שהקים בנק דם שנמצא בבעלותו בשיבא, אני חושבת הם מודל ראשון מסוגו בעולם, שהם למעשה הקימו, אגב כבר בשנת 2000, בנק שהוא היברידי.
מה המשמעות היברידי, כלומר יש בו גם בנק פרטי משפחתי, כמו שכרגע דיברנו, וגם בנק ציבורי, כלומר שאפשר לתרום את המנה, אם אני לא רוצה לשמור באופן פרטי למשפחה שלי, מאוד חשוב לדעת שאני יכולה לתרום אותו לטובת הציבור, ויכול להציל חיים של אדם אחר. אז בשיבא מילדות אוספות גם לבנק הציבורי, וגם כמובן לבנק הפרטי, למי שמגיע ורוצה. אז ההבדל הוא שהבנק הפרטי, כשאוספים דם לבנק הפרטי, המנה נשארת שלכם. תמורת תשלום וביטוח וכל מיני דברים נוספים שלא ניכנס להם עכשיו, המנה נשמרת שלכם, אף אחד לא נוגע בה, בתקווה שלעולם לא תזדקקו, אבל במידה וכן יש לכם אופציה טיפולית טובה שיכולה להציל חיים, לשפר איכות חיים, יש מגוון מחלות ואני לא כרגע אכנס לזה. אז זאת אופציה אחת, אנחנו שומרים את המנה הזאת בשבילנו, במידה ו, כמובן שאנחנו תמיד מאחלים שאף אחד לא יזדקק לזה ושסתם ישמור את זה ולא נצטרך להזדקק לזה עולם. אם זה לא, אתם לא מעוניינים מכל מיני סיבות שלכם, אנחנו לא נכנסים לזה כרגע, ניתן לשמור את הדם הזה בבנק הדם הטבורי הציבורי. זה אומר לתרום. לתרום, כי אני לא שומרת לעצמי. נכון, לתרום את זה לטובת בנק הדם הטבורי הציבורי, הארצי והעולמי. המנה עולה למאגר, אם יש בארץ או בעולם יש ילד שזקוק להשתלת מח עצם, המנה הזו ניתנת לו בלי לשאול אתכם פעם נוספת, כי אתם במהלך הלידה חותמים שוויתרתם על המנה. זה כמו לתרום דם במד"א, דומה. נכון. כאילו, שלח לחמך על פני המים, שזה גם דבר חשוב. במד"א זה מעניק לך איזושהי קדימות. נכון. בתרומה לבנק ציבורי, נכון. בנק דם טבורי, אין קדימות אם אתה תורם, אני חשוב נכון. פריבילגיה, אבל כמובן נכון. זה מבורך לעזור לאנשים. כן, אז יש את שתי האופציות האלה. מבחינתי, לזרוק את הדם זה דבר ש... חבר. עכשיו אני רוצה גם לדבר על הפן האישי שלי. קודם כל, אני במשפחתי חיפשנו פעם דם טבורי, לא בדיוק, חיפשנו דם להשתלה, לא בדיוק בסיטואציה הזאת, ואני יודעת כמה זה קשה וכמה זה מתיש וכמה מתח יש עד שמוציא את המנה. ופה כשיש לך את המנה שלך, יש בזה משהו מאוד, מאוד כזה מרגיע, שאולי נוכל להשתמש בעצם. כשאני ילדתי את הילדים שלי, זה בנק הדם, שיבא רק התחילו, וזה היה בחיתולים, ולא היה לזה עוד מספיק מידע, וזה, ולא לקחתי. היום... מתי זה היה? לפני כמה שנים? לידה האחרונה שלי הייתה ב-2019. לא, היום זה 2019. סליחה, בשנת 2000. בדיוק הקימו את זה. ורק אז זה התחיל, ובאמת לא היה לזה מספיק מידע, ולא לקחתי. היום, אם הייתי צריכה ללדת, או אם הבת שלי תלך ללדת, אין לי ספק שאני שומרת לדם טבורי. אין לי ספק שאני שומרת הדם הטבורי, כי הדם הטבורי במהלך השנים עזר להציל חיים אין במחלות סרטניות, אין במחלות נוירולוגיות, אין במחלות לב, באוטיזם, בשיתוק מוחין. זה הכל דברים שאנחנו מקווים שלא לנו להתעכל בהם, אבל אנחנו לא יודעים אם להתעכל בהם. זה ולכן... גם מקום לומר, חשוב להבין שספציפית בתל השומר, גם הבנק הציבורי הוציא עשרות מנות להשתלה בכלל בעולם ובארץ, וגם הבנק הפרטי, שטבורית אגב, היא חברה פרטית שמשווקת את הבנק ששייך ונמצא בבעלות של תל השומר, כן? הבנק הוא לא בבעלות טבורית, אלא בבעלות תל השומר, טבורית היא חברה פרטית, היא לא בבעלות תל השומר, ולמעשה גם מהבנק הפרטי של שיבא, שטבורית משווקת אותו, כבר בשנתיים האחרונות 16 ילדים השתמשו במנה שלהם, 15 השתמשו במנה עצמית שלהם, זה אולי גם המקום להגיד או להסביר שלכל הנושא הזה של השתלות יש לפעמים צורך, יש, זאת אומרת, הכל תלוי בסוג המחלה, יש מחלות שזה מחייב שזה יהיה מנת דם טבורי עצמית של אותו ילד, כלומר אי אפשר להשתמש במנה אחרת גם לא מהאח, יש מחלות שלגביהן זה בדיוק הפוך, דווקא אי אפשר לעשות השתלה עצמית ונדרשת דווקא מנה מהאח. אז זה גם הסיבה שהרבה אנשים שומרים ממש לכל ילד וילד. אז כל העניין הזה של מקרה שאני צריכה מנה עצמית לעצמי, מנה מבנק ציבורי כמובן לא תעזור לי, תרומת מח עצם בכלל לא רלוונטית, כי צריך רק דם טבורי, הוא צריך להיות עצמי, שזה באמת באוטיזם, שיתוק מוחין, שבץ, ועכשיו המיזם שטבורית עושה יותר שומר לתינוקות עימומי לב, שאנחנו ממש תורמים את השמירה דם טבורי, ומיד עושים להם השתלה ו... יש כבר את הצעות טובות, נכון, מכתבים מההורים, אז זה דבר... כן, אבל מה שחשוב לי להדגיש זה שני דברים. קודם כל,
ללכת לקבל מידע. בדיוק. לא לעשות החלטה בלי לקבל מידע. אתם יכולים ליצור איתנו קשר, זה לא מחייב אתכם בשום דבר. את נתקלת בדיסאינפורמציה? כן, בהחלט. אני נתקלת באנשים שבאות לחדר הדל הלדת, ושנשאלת אותם רוצות לאסוף דם, הם לא יודעות מה זה, או שהם שמרו דברים לא נכונים, או קראו באינטרנט, או חברה אמרה לי, או זאתי אמרה לי, כן, לא, לא, כן. אני חושבת שהחלטה כזאת היא חשובה, והחלטה חשובה, צריך לקבל מידע. ולכן אני מציעה לכל אחד לפנות אלינו ולקבל מידע, זה לא מחייב אתכם בשום דבר, החלטה שלכם בסופו של דבר, ואתם תחליטו אם אתם רוצים לשמור, האם אתם רוצים לשמור לעצמכם, האם אתם רוצים לתרום, האם אתם רוצים לזרוק, אבל לפחות תחליטו מתוך ידע. ואיזה גם המקום להגיד שקיים חוק דם טבורי, שמדינת ישראל היא היחידה והראשונה, הראשונה והיחידה בעולם, שחוקקה חוק הזה, שזה כמובן יוצר פיקוח ברגולציה על כל התחום, ולמה אני קושרת את זה לעניין המידע, מכיוון שאנחנו למעשה גוף שקיבל אישור והסמכה ממשרד הבריאות, למסור מידע בנושא הדם הטבורי, חשוב להבין שלא כל אחד, על פי החוק, כן לפחות, על פי החוק לא כל אחד יכול למסור מידע על נושא הדם הטבורי, מיילדת לצורך העניין, כן כמובן יש לה ידע פארה-רפואי, היא יכולה למסור, אבל באופן עקרוני לא כל אחד יכול. אז לכן המידע שאתם מקבלים מאיתנו הוא מידע שהוא מקצועי, מהימן, שהוא נבדק על ידי משרד הבריאות ויש עליו פיקוח ברגולציה. נכון. אז מה שעוד רציתי להגיד זה גם שהמילדות בכל בתי חולים בארץ, אגב, לוקחים את הדם, את הדם המשפחתי, את הדם הפרטי, לוקחים בכל בתי החולים בארץ, כך שאיפה שאתם לא יודעות, אנחנו משלעים, אנחנו דואגים שהדם הזה יגיע לבנק לשיבא. נכון, לגבי הציבורי זה רק בבית החולים ספציפיים. נכון, וחשוב לי גם מאוד להגיד שכל המילדות יודעות לקחת דם טבורי, זה חלק מהעבודה שלנו, רשאיות לקחת דם טבורי, מחויבות לקחת דם טבורי בגלל החוק הזה שדיברת עליו, כך שאין בעיה מהבחינה הזאת בחדרי הלידה. נכון, אבל לפעמים שואלות אותי נשים, האם המילדות יודעות, האם כל מילדת יודעת, אז חשוב באמת, גם אני אסיף למה שאמרה חביבה, באמת גם אין בית חולים בישראל שלא בוצעו איסופי דם טבורי, אנחנו בוצענו בכולם, כולם מכירים, כולם חתומים איתנו בהסכמים. כולם יודעים לקחת כך בצורה טובה, כך שהבעיה הזאת אין לנו בעיה. ועוד שאלה שתמיד שואלים אותי, האם ניתן לקחת 24 שעות ביממה או בשעות מסוימות? זה היה פעם, בתחילת דרכו של הבנק הטבורי, היו באמת, הציבורי לפחות פעם לקחו, פעם לא לקחו בלילה, לא לקחו היום, ב-24 שעות ביממה אנחנו לוקחים דם טבורי. כן, אין לנו בעיה לחדד, בציבורי זה לא 24 שעות? לא, בשיבא 24 שעות ביממה. רגע, בבתי החולים באופן כללי בארץ, לבנק הציבורי זה לא 24 שעות, זה לא כל יום, זה לא בכל בית חולים, זה בבנק הציבורי. לעומת זאת, בנק פרטי, כל בתי החולים, כל המיילדות, 24/7, ורק ספציפית בשיבא תל השומר, מכיוון שהבנק הציבורי הוא בבעלות של שיבא, אז המיילדות שם באמת עושות איסוף לבנק הציבורי, 24/7, וכל יולדת שמגיעה לבית חולים יכולה לבקש, ואני חושבת שאתם גם שואלות אותן, כן. אם הן רוצות לתרום נכון, לבנק נכון. הציבורי. אבל אני נתקלת המון פעמים כשאני שואלת נשים, והן לא יודעות על זה, לא תמיד הזמן בלידה הוא מתאים להתחיל להסביר את כל ההסברים האלה. כן, ובגלל זה, סבורים אפשר. וכן, ובגלל זה אני באה לפה, בגלל זה אני מדברת פה, כי אני רוצה, בדיוק, להעלות את המודעות כבר עכשיו, שתבדקו, שתלכו, שתראו מה אתם רוצים, שתקבלו מידע, ולפני הלידה תעשו את ההחלטה הזאת, כי זו החלטה מאוד מאוד חשובה, זו החלטה שיכולה להציל חיים, ואגב, גם אני, שאני לוקח אדם טבורי, אני מרגישה שאני שותפה באיזשהו שליחות, באיזשהו אולי אותו תינוק שהרגע ילדתי, ואני לוקחת לו עכשיו את הדם, וזה מה שיציל את חייו. אני מוכרחה לומר שזה יותר מנכון, כי היום שיש לנו השתלות, אז אתה יודע להגיד באמת שהייתה שם מיילדת, שהיא זו שהייתה אחראית לאסוף את המנה, ולמיילדת יש, אני חושבת, חלק לא מבוטל, מכיוון שהיא אחראית לא רק לבצע את האיסוף, היא צריכה לעשות את האיסוף באמת בצורה סטרילית ביותר, על מנת שלא יהיה זיהומים, כי מי שלא יודע, מנות הדם הטבורי, לא ככה סתם לוקחים אותם ומקפיאים, כל מנה עוברת בתל השומר קרוב ל-300 פעולות, לפני שבכלל מקפיאים אותה, כמובן גם מבצעים בדיקות,
אחת הבדיקות שנעשות זה בדיקות של סטריליות. זאת אומרת, יש מנות שעלולות להיפסל מכיוון שיש איזשהו זיהום כזה או אחר. אבל הרוב המנות לא נפסל. נכון, הרוב המכריע, 98% מהמנות הן תקינות. נכון. אבל ואין ספק שגם כשיש מנה עם זיהום כלשהו, יש התו תקן הרי קובע לגבי זיהומים מסוימים שהמנה כן תקינה וכו', ויש גם כל מיני מניפולציות שאפשר לעשות, של שטיפה באנטיביוטיקה למנה לפני השתלה וכו'. אבל למה אני מדגישה את זה? מכיוון שיש לנו השתלות, אנחנו מדברים עם ההורים, אז אנחנו יודעים ורואים, רואים שיש מחלות מסוימות שלגביהן הרופא הספציפי אומר, מחלה זו והזו, אני לא משתמש במנה עם זיהום, ולכן בהחלט, בהחלט, בהחלט שיש חשיבות מאוד מאוד גדולה למה שהמיילדת עושה, כי באמת, בהמשך החיים, פתאום יכול להיווצר מצב. ולכן אני מדגישה שמיילדות יודעות לעשות את זה כמו שצריך, הן מקבלות הדרכות כל הזמן, הן מתעדכנות כל הזמן, הן יכולות לעשות את זה בכל מצב, ובאמת, הדבר האחרון זה, יש לנו פה חלון הזדמנויות. החלון הזה נסגר ברגע שהשליה יצאה מהרחם. וברגע שהוא נסגר, אין על חזור. אין עכשיו אני רוצה, עכשיו זה התחרטתי, לא התחרטתי. ולכן כדאי לחשוב על הדבר הזה מראש, להביא את זה למודעות שלכם, לבדוק את זה, ולעשות בעצם את ההחלטה שבסופו של דבר הכי טובה לכם. שאלות. בואי נראה אם יש לנו שאלות, אני בינתיים לא רואה שהצטרפו הרבה בנות, אבל אני לא רואה כאן שאלות, אבל בהחלט שאתם מוזמנות לכתוב אם עולה לכם גם בהמשך שאלות, הפייסבוק לייב יהיה פתוח בימים הקרובים, למעשה הוא יופיע פשוט בדף הפייסבוק של טבורית, אז אפשר בכל עת לרשום שאלות ואנחנו בהחלט נתייחס, וכמובן מי שרוצה מידע ספציפי פשוט מוזמנת להתקשר למרכז המידע טבורית, 1-700-500-117, אפשר גם להיכנס לאתר. את יודעת, אני ארחבת לספר לך את זה משהו, זה קוריוז קטן, אני לא יודעת אם זה נכון, אבל את מילדת ותיקה בשיבה, כן. יכולה לספר לי. פעם התקשרה לקוחה, זאת הריונית, והציגה את עצמה שהיא הייתה מילדת בשיבה, מהוותיקות, היא אמרה שפעם בהתחלה, הייתם לוקחות, המילדות בשיבה, הידועות בכך שהן מאוד יפות, עם אור פנים מאוד מתוח, והיא סיפרה לי שהן היו לוקחות את הדם הטבורי של היולדות, ומורחות על הפנים. כן, היה פעם איזשהו טרנדים כאלה של, אני לא יודעת, גם היו קוסמטיקה של שלייה, וכל מיני דברים כאלה, אנחנו לא עושות את זה היום, אנחנו היום רוצות לשמור את כל טיפת דם שיש לנו, לטובת המנה שאנחנו, לוקחים, שיהיה לנו כמה שיותר, שהמנה תהיה כמה שיותר טובה, עם כמה שיותר טעים שיכולים להציל חיים. לא, זה מדהים, אבל כאילו שהיה את ההבנה הזאת ואת הידע, זה כבר, אז היום באמת משתמשים בתאי גזע לכל מיני קוסמטיקה, זה עדיין במחקר כמובן, לא משהו שהוא תכנס את הדם. אנחנו לא עושים את זה, אבל למה אנחנו יותר מתרכזות להסביר, לקחת את הדם הזה, ובאמת להיות שותפות לדבר הגדול הזה, שאולי יכול להציל חיים, בתקווה שוב שלעולם לא נזדקק את זה. אוקיי, מה, אולי ניכנס קצת לבדיוק מה קורה, אוקיי, היולדת מגיעה, היא מוסרת לכם כערכה, אוקיי, אם המיילדת, אם אתם מחליטות לשמור את הדם הזה במשפחה שלכם, בטבורית, אז אתם מקבלים כבר ערכה, ואתם רגע, שנייה, ואתם רוצים לבוא, ואתם באים עם הערכה שאתם מקבלים אותה עוד לפני הלידה, ואז המיילדת מטפלת בכל מה שצריך. אם קרה מצב והחלטתם ברגע האחרון ולא הספקתם לקבל את הערכה, יש לנו תמיד ערכות ספר בשיבה. אוקיי, וגם בבתי חולים אחרים, וגם בבתי חולים אחרים. אם אתם רוצים לתרום, אתם רק באים ואתם אומרים שאתם רוצים לתרום, והמיילדת כבר עושה את כל השאר, יש לנו ערכות שאנחנו משתמשים בהן. אז אין שום בעיה חוץ מלהביא את הערכה, וגם אם שכחת את הערכה בבית, לא קרה שום דבר, לפעמים בזמן הלחץ שבאים לבית חולים והצעירים וזה, שוברים את הרכה בבית, לא נורא, יש לנו תמיד ערכות ספר, רק תגידו שאתם רוצים שניקח, ואנחנו ניקח, ואנחנו כבר נדאג לכל השאר. אנחנו דואגים לזה, מה זה? גם בניתוח קיסרי אפשר לקחת דם טבורי, אנחנו לוקחים, אנחנו עושים את זה, גם בניתוחים קיסריים, בעצם בכל מצב שבו האישה מבקשת שניקח, אנחנו יכולים, גם מחויבים, אבל לא רק מחויבים, אנחנו יכולים, ורוצים לעזור ולקחת את הדם הטבורי. גם בקיסרי מי עושה את זה הרופא? המיילד, האחיות של חדר ניתוח. האחיות של חדר ניתוח. כי זה הכל נעשה בצורה סטרילית, אז הם כבר עושות גם את זה. זה גם בתאומים אפשר? כן, גם בתאומים, בוודאי. זה עניין של שניות הרי לקחת
זה לא משהו ארוך, זה לא איזה פעולה ארוכה, זה לא עוצר את תהליך הניתוח, זה לא עוצר את תהליך הלידה, זה משהו ש... אולי בהתחלה להסביר שבחלל הטבור יש למעשה וריד, זה שני עורקים. נכון. ומה שהמילדת עושה, היא דוקרת את וריד חבל הטבור, נכון, את קירה לא מורגשת, כי הם מקצבים בחבל הטבור. אדם זורם בכוח הגרביטציה לתוך שקית האיסוף, ואז למעשה אחר כך אתן סוגרות את זה. אנחנו סוגרות את זה בצורה מסוימת, ושומרות את זה, מכניסות את זה בתוך הערכה. ועם המדבקות, עם השם שלכם, עם השם שלכם, ומעבירים את זה לטבורית. ונלקחות גם שתי מבחנות, גם ורידי של היולדת, זה לצורכי בדיקות, בעצם את כל זה. הכל אנחנו עושות. אישה לא צריכה להגיד, להזכיר, שום דבר, היא מביאה את הערכה, אנחנו כבר יודעים מה לעשות, יש לנו המון ניסיון בזה, אנחנו לוקחים הרבה דמים, כך שאין שום בעניין הזה. באילו מצבים היית אומרת שלא ניתן לאסוף את הדם הטבורי, שפה גם חשוב לי לומר, שבכל מקרה שהמנה לא ניתן לאסוף אותה מסיבה רפואית כזו או אחרת, לא מוקפת, כי בדקו והיא נניח לא תקינה, אז כמובן אנחנו לא גובים שום תשלום, ואם נקבע תשלום כלשהו, אז אנחנו מקבלים כמובן החזר כספי מלא. אבל בכל זאת, אני בטוחה שזה מעניין נשים באיזה מצבים אי אפשר לבצע את האיסוף. אין כמעט מצבים שאי אפשר לבצע את האיסוף. אין כמעט מצבים כאלה, למעט מצבים, מצבי חירום בלידה, שזה נדיר, ולא הדברים השכיחים. סיבוכים, מצוקת עובר, כאלה דברים. כן, גם במצוקת עובר זה צריך להיות מאוד, מאוד דרמטי כדי שלא ניקח. התינוק יצא, אנחנו קודם כל תמיד מטפלים בו. גם אם האישה ביקשה דם טבורי, אבל דבר ראשון אנחנו רק אחרי שהרבומים נטפל בו, אנחנו רואים שהוא בסדר. רק אז אנחנו מתפנים לקחת את דם הטבורי. כך שכמעט אין מצב שאי אפשר לקחת דם טבורי. כמעט אין מצב כזה רפואי או כזה או אחר שאי אפשר לקחת דם טבורי. נורא שעדיין אין לנו שאלות. בסדר. אני חושבת שאנשים צריכים להפנים את זה. שוב, כמו שאמרתי, כאילון, כאנשים אין מודעות לדבר הזה. ואני אשמח לקבל שאלות גם בהמשך. תביאו שאלות לטבורית, ואני אשמח לענות לכולם, גם באופן אישי, גם לא באופן אישי, אבל אני חושבת שזה מקום למחשבה, כל אישה שהולכת ללדת, אתם יודעים, את יודעת, אני גם מעבירה קורסים של הכנה ללידה, וזה משהו שהוא built in, שאני מלמדת אותו, ואומר בכל הזדמנות, כי אנשים לא יודעים, ולא יודעים על הדבר הזה, אין להם מספיק פרטים, הם שומעים ממקורות שהם לא אמינים, כן לקחת, לא לקחת וזה, ואחר כך לצערי, לפעמים צריך את זה, באמת לצערי, ואז כבר אין מה לעשות כדם הזה נזרע. אז אני מציעה לברר, לבדוק, ולעשות החלטות שלכם בסופו של דבר מה שטוב לכם, אבל אשמח ידע. אז בהחלט שגם אפשר להיכנס לאתר של משרד הבריאות ולקרוא על נושא הדם הטבורי, חוק הדם הטבורי, אפילו משרד הבריאות הנחה את האנשים בכל מיני שאלות, איך לבחור בנק דם, מה לשאול. אנחנו כמובן זמינים לכם תמיד, אפשר לקבל את המידע או במוקד המידע שלנו, מרכז המידע ששם יש נציגות ביולוגיות שאפשר פשוט להתקשר ולקבל מהן את המידע גם בעל פה, גם במייל. אפשר להיכנס דרך האתר, אנחנו נמצאים פה בפייסבוק לייב, ואפשר גם בשאלות בפייסבוק, אפשר גם, אנחנו עושות גם מפגשים, מפגשי ערב עם הורים שמגיעים אלינו, אני וחביבה אחת לחודש, מפגשות עם מקבץ של הורים, שמעוניינים לקבל מידע על נושא הדם הטבורי, אולי זה גם מקום שמאוד חשוב לומר ש... כל קופות החולים בתוכניות הגבוהות נותנות החזרים כספיים על שמירת דם טבורי, גם חברות הביטוח, כולן נותנות החזרים על שמירת דם טבורי, כמובן צריך לבדוק ספציפית בפוליסה, אבל בהחלט שיש לזה התייחסות. ברגע שיצרו איתנו קשר, מקבלו את כל ה... נכון, ועוד דבר שחשוב לי לומר, כי הרבה אנשים לא יודעים, וזה דווקא אנחנו במקום הכי הכי חשוב, על משפחות שכבר יש ילד חולה, וזה קורה לנו הרבה מאוד, שרופאים פשוט מפנים לטבורית, אומרים שיש כזה מחלה כזו אחרת וצריך לשמור דם טבורי, וצריך לדעת שבסל הבריאות קיים היום מימון של סל הבריאות לשמירה, לא להשתלה, לשמירת הדם הטבורי. צריך להוציא טופס 17, זה ניתן למשפחות שיש בהן ילד חולה, וזה ניתן שמירה לארבע שנים בשיבא, אז פשוט רק להגיע עם טופס 17,
או להתקשר אלינו, ואנחנו ננחה אתכם. אבל אלה כבר משפחות שיודעות שהן צריכות את זה. אני שמה את הדגש דווקא על אלה שלא יודעים. נכון. כי אנחנו שם לא יודעים מה. אבל גם אלה ש... לחשוב קדימה. אבל גם אלה שיש להם ילד במשפחה שחולה, הם לא תמיד יודעים שהאדם הטבורי יכול לעזור. ולכן הרופאים שהם רואים, אם האמא במקרה נמצאת בהיריון, אז הם יודעים אותה. אבל אני לא יכולה להתחיל להסביר לך כמה נשים, כמה משפחות, נכנסים לרעיון מכוון כדי לעזור לה. אין לנו לא מזמן מקרה כזה בשימה שאישה הגיעה וביקשה לקחת את הדם לטובת ילד שחולה בבית, נכון? כן, אצלנו זה קורה כל הזמן. אבל שוב אני מדגישה שנהיה בריאים, ושלא נזדקק לזה, וש... לעולם לעולם לא נתקל בזה, ושסתם שמרנו את זה בחינם, זה המצב הכי טוב שיכול להיות. אין ספק שבהיריון אתה לא רוצה לחשוב על הדברים האלה, ואני מניחה לגבי העניין של המודעות, שהרבה נשים לא מתעסקות בזה בגלל החשש הזה, אתה לא רוצה להתעסק בזה, אבל אני לא מכירה מישהי שהיא בהיריון, שהיא לא שמעה את המושג דם טבורי, אולי היא לא יודעת בדיוק מה זה אומר, אולי לא רצתה להיכנס לזה ולא חקרה לעומק, אבל בדרך כלל זה כאילו עובר ליד האוזן. כן, וזה נשאר שם ליד האוזן. אז בדיוק, אז כדאי באמת לעצור ולהבין שבאמת, אם אני אדבר, שזה בעצם ההחלטה הראשונה שאנחנו כהורים עושים, אחת ההחלטות הראשונות שאנחנו עושים, שמשפיעה על הבריאות או העתיד האבולוטי של הילדים שלנו. זה בהחלט נכון, וזה בא מהמקום הזה, לא מחלילה להפחיד או משהו כזה. אנחנו באמת רוצים שכולם יהיו בריאים שלא מתדקה. שתהיו לכולם לידות קלות וילדים בריאים ושלא נזדקק לזה לעולם. אז אנחנו מאחלים לכם המשך הריון משעמם וקל. ושבת שלום וסופה שנפלא. אנחנו נהיה כאן בעוד כשבועיים ב-10 לדצמבר עם דוקטור עומר בר יוסף. גם הוא ניתן לשומר נוירולוג שהוא מבצע באמת השתלות במסגרת מחקר, השתלות דם טבורי לטיפול באוטיזם. אז הולך להיות כאן מאוד מאוד מעניין, כי עומר כבר ביצע השתלות, אז מאוד בהחלט מעניין. שיהיה לכם המשך יום נעים, להתראות.